לא כל המלחכי פינקה. אלפים באו שמעו אותך. אנשים מגיעים להר ציון. אפילו לא מביאים איתם דברים. לא רוצה לדבר. זה, מה יש פה סעודות חינם? למה אתה לא מביא או את לא מביאה סלים? אתה מביא למי? לחיים? כמה אני יכול לאכול? זה מעניין. אני רוצה שאתם תאכלו ותתקנו ותעלו בתיקון הזה, המזבח, האוכל בסעודה של ראש חודש. הוא התיקון הגדול בעולם. שמה אותם אנשים שבאים, פשוטי עולם, לא תגיד עולים לך ברוני. כל העשירים שפניתי אליהם, ואנשים עם הרבה מאוד כסף, אגורה. אני שואל את רבי חיים, הוא ישר עונה לי, אין להם זכויות. אני אומר, אני לא צריך את הכסף של העשירים. אני צריך את הצדקה של ה... כי אומרים, מה זה אני? הוא אולי עשיר בכסף. אבל אתם יודעים מי הוא העני? אין עני אלא בדעת. מי שאין לו דעת, אז הוא יש לו מיליארדים. יש לו בניינים ובתי חרושת ועסקים חובקי עולם. אבל אין לו דעת. כי למה? הוא עני יותר מכולם. כי אם הוא מבין שעם ישראל עכשיו מתרסק וצריך להציל אותו, בזה שאפילו חיים עיקר, שאני לא סתם פה עומד, אני שליח של ממש בורא עולם, של החלבן, יצא מפה, הוא יצא ביום שהסתלק אליהו הנביא, וכל מי שהכיר אותו ויודע מי היה האיש הזה, וגם התשקורת שלהם כתבה עליו, שמצדיק לצדיק שהיו פה, מהסנדלר, לפחח, לבני, כל אחד זה צדיק יסוד עולם, מפתח האחרון של הגאולה, הוא עבר לחיים כהן החלבן. וברגע שהוא עבר לו המפתח, והוא לא בא לאף אחד מכל מי שאתם מכירים, הוא בא לבית הזה בגופו, ואמר, צל השליחות הזאת, אני איתך. ואמרתי לו שאף אחד, הוא אומר לי, אל תדאג, תמיד תגיד שחיים כהן החלבן שלח אותך, והם כבר ידעו. ואני עובר תקופה, ואנחנו עוברים כולנו תקופה, ואנחנו מראים לאנשים את מה שהולך לקרות. ואנחנו תמיד מזכירים לא אלמן ישראל. כל אלו שישארו פה בתוך הגוג הזה שכבר קורה. זה לא רק שיש להם זכויות. זה לא רק זה. זה, תדעו לכם, הנשמות שנמצאות פה היום, נשמות מאוד מאוד מיוחדות. כי הקדוש ברוך הוא, לפני שמוריד נשמות לעולם, הוא מראה להם לאן הוא שולח אותם. ובדור הזה שנקרא הדור האחרון, הוא נתן ממש בריש גלי את זכות הבחירה. כל נשמה שהגיעה לפה חתמה ואמרה, אנחנו יודעים מה הולך פה. הרבה לא רצו להיות פה. הרבה אולי גם ירדו בעל כורחם בשביל לתקן תיקונים עצומים שהם היו חייבים לתקן. וכל התיקונים האלה מתנגזים ומתרכזים בדור הזה שהגיע לכאן. ואותם אנשים זה אנחנו. זה אתם. והמבחן פה בדור הזה הוא הקשה מכולם. הבלבול גדול. הדברים הם קשים מנסו בכל פרמטר. אבל בכל זאת, אנשים
נתעלים על עצמם. בכל זאת אנשים חיים מעל הטבע. ותראו, אני רוצה רק להביא את זה לנקודת מפתח. כשאתה חי, ככה רבי חיים היה נוהג להגיד, כשאתה חי מעל הטבע, הטבע לא מעניין. לא מעניין אותך קריסת הבנקים, לא הבלגן בצפון. לא מעניין אותך בכלל. כי כשלוקח הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו, שהוא נמצא גם בתוכך, נקרא אב החוכמות כולם, והוא מעלה אותו, וכתוב, ויוצא אותו החוצה. ויוצא אותו החוצה, אומרים המפרשים, אמר לו, תשמע, צא מההצטגננות, צא מההרגלים, צא ממה שאתה חושב שזה נכון. בחודש הזה שנקרא אדר בית, תדעו, שאלת אותי, אני לא אוהב להתנבות, אומרים חכם עדיף על נביא. לפי כל הסימנים שאני רואה, בחוכמה, לא בנבואה, אדר בית. שימו לב לאדר בית. זהו, אני את שלי אמרתי. אדר בית למה? הוא החודש ה-13. ה-13 זה המזל הגדול ביותר שיש לישראל, והמזל הכי גרוע של הגויים. הם פוחדים פחד מוות מהמספר 13. כי כל התוכניות שלהם מבוססות הכישוף לא שולטות בחודש הזה. עכשיו תראו, הדברים צריכים להיות בראש של כולנו לתובנה. שאתה חי או מתחיל לחיות אם לא חיית עד הרגע הזה מעל הטבע. לא מעניין אותך בנקים. לא מעניין אותך שום דבר, לך למטרה, תגיד, אפילו, ותבינו, אני כבר אמרתי את זה ואני חוזר ואומר, אתה נס, העולם הזה נס, זה שאני מדבר איתכם זה נס, זה שאתם מקשיבים לי זה נס, זה שאתה אוכל בבוקר, זה נס. איך אתה יודע שזה נס? כנס עכשיו, לך עכשיו לבית המחלות. זה סיבוב. שאלת אנשים שם, ששוכבים, שלפני יומיים עוד היו מתאמנים במכון כושר. שלפני יומיים לא כאב להם כלום. בבת אחת כואב להם. בבת אחת השפזו אותם. בשנייה זה קורה. מאיפה זה בא? אז אתה שעומד כאן ורואה אותו שוכב שם, אז אתה בנס, לא הוא. הוא עד עכשיו היה בנס. כי מרגע שנבראת, הרי יבאת מטיפה סרוחה, איך טיפה הפכה לילד והפכה למשהו זז, מדבר, הולך, בונה בניינים? איך, תסבירו לי, איך, אתה צריך לראות מופע קרקסים או מופע מעבר לטבע? אם מי שיש לו התבוננות חכמה רואה שכשאתה מכניס זרע, לוקח עכשיו אכלת לימון, אכלת תפוז, לקחת את הגרעין, בלילה דווקא הוא מתייבש. אתה הולך תואם זית מר. אתה אומר שחוטף אותו מהעץ, קודם כל קשה להוריד אותו, אתה רוצה לטעום כל הפשחה מתייבש, מי שפעם אכל זית מר, אתה תשפשף עם מה שאתה לא רוצה, לא ירד לך, כמה שעות. אבל הזית הזה, אם אתה דופק בו וקוטש אותו, מוציא שמן הכי מובחר שיש בעולם כולו. אז איך זה? זה לא נס. הזרע שממנו צמח השתיל ומהשתיל הפך לפרח או לעץ, זה לא נס. זה נס. רק אתה התרגלת.
רק אנחנו התרגלנו, זה הכל נס. אני מזיז עכשיו את היד, זה נס. מי זיז לאצבעות? איך זה קרה? אתה לא צריך לחשוב לרגע להבין שהכל זה נס. ולכן העולם שלך כיהודי, כעם ישראל, תזכור את שני המילים, נס ויוון. יוון זה לא ארץ. יוון זה נקודה קטנה, כי יוד היא נקודה שהולכת בשלב הבא שלה להיות קו. ובשלב היותר בא, קו ארוך. אז הנס הזה ביוון יוצר את המילה ניסיון. כל מה שאתה עובר או את עוברת בחיים זה ניסיון. הניסיון בא לתקן אותך מגלגולים אחרים שכבר היית כאן. ותדעו לכם, הפוך בה והפוך בה והכל בה. אין דבר ליהודי או לעם ישראל יותר מתוק מהתורה. אין. ואין דבר יותר כיפי לעם ישראל מאשר לעשות מצוות. אם כל עזרת למישהו, אתה לא צריך שאף אחד ידע. באת מתוך הלב? וזה שאתה אפילו חושב על הצד השני, מתפלל עליו, אתה כבר מקים עולם אחר. את העולם האמיתי, לא של הבנקים, לא של משרדי המוסד שזה סדום, כי אין לך חוויה יותר טובה ויותר גדולה מאשר לעשות מצוות. אין. אם אתה עושה אותה על הצד הרטוריקה, על הצד של נסיעה באופניים, הפסדת. תראו, מה קרה? מה שאומר שמואל היקר, תעלו בבקשה את השידור כרגע, לסטורי שלכם. אל תיבהלו מהשעה כשאתה מעלה לסטורי, האלגוריתם שלהם לא יודע לזהות שזה אני. ואז מה הוא עושה? הוא דוחף את זה. דוחף את השידור. הדברים האלה, כשאתה אומרים מה הטעם למצווה, הרי יש טעמים למצוות. אז כמו שאתה טועם משהו שאתה מאוד אוהב וטעים לך, אז כשאתה בוחר לעשות איזושהי מצווה מסך כל המצוות שקיימות, ואתה, היא טעימה לך, זאת אומרת, ואתה, תדעו, אפילו בן אדם שעכשיו לקח, נתן צדקה, לקח 100 שקל,